מור אבא עליו השלום היה מהדר להשתתף כל שנה באילולה של הרשש בישיבת בית אל בעיר העתיקה בירושלים. גם מחמת שמור אביו, חכם סלמן עליו השלום, היה לומד שם, גם בגלל שגאוני עולם, צדיקי עולם, שבכלל אנחנו לא יכולים לדבר עליהם, למדו במקום הזה. הם למדו במקום הזה וביססו את, את התורה הרוחנית שגירשה משם את כל הקליפות והביאה את כל, את כל המחזיר שכינתו לציון. הרי כל קיבוץ גלויות, כל מה שנקרא שיבת ציון, כל התנועה הגדולה שקורית ב-150 השנים האחרונות, היא מתחילה מכך שהקדוש ברוך הוא מחזיר שכינתו לציון. מתוך כך מתקבצים כל הבנים, כל הבנים של אנחנו, הבנים, הבנים של השכינה הקדושה. אז זה השורש, זה המקור, זה המקור לכל התנועה הרוחנית הגדולה הזאת. אנחנו צריכים להבין שגאוני עולם אלה שישבו שם ועמלו במסירות על הפנימיות של התורה, הם בסופו של דבר אחראים לתנועה הענקית הזאת שאנחנו רואים אותה היום מול עינינו. זה השורש, זה השורש הרוחני. ובאמת צריך להבין שככל שאנחנו יותר נחזק את השורש הרוחני הזה, הפעולות הגדולות שקורות בעם ישראל יותר יתחזקו. אנחנו קצת ראינו מה שאבא סיפר, היה מספר על הבבא סאלי. היה אומר עליו, רכב, אבי אבי רכב ישראל הוא פרשיו. והוא אמר, אנחנו ראינו בעינינו איך הוא, בתפילות שלו, מחדרו, היה מועיל לעם ישראל יותר מרכב ופרשים. הפעולות הרוחניות שהוא עשה מתוך הלימוד והעיסוק בתורה הפנימית, חוללו כל כך הרבה מהלכים חשובים למען עם ישראל, שאנחנו חיים כבר בתוכם, התרגלנו עליהם, אבל באמת כולם פלא פלאים, פלא עצום. אבל זה הכוח של הלימוד הזה. אני זוכר, זכיתי להיות נוכח בפגישה של אבא עליו השלום יחד עם הרבי מחבד, שהם בדיוק דיברו על זה. דיברו על העניין הזה, שמה שחסר זה הלימוד, התובנה, לא רק לקרוא מה שכתוב בספר, אלא להבין את המהלך האלוקי שהקדוש ברוך הוא עושה ומחזיר שכינתו לציון. להבין בעומק, בפנימיות, שאנחנו נבין בעומק, נוכל להסביר את העומק, והעולם מחכה לעומק הזה. מחכה לתובנות המדהימות האלה. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. התורה שתצא זה הפנימיות, כך כתוב ברש"י, כך מביא רש"י בשיר השירים. ישכן עם הנשיקות פיו, כתובים לתחם יין, זה סוד טעמיה ומסתר צפונותיה, שזה כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. אנחנו מחכים שהישיבה הזאת תמשיך, תגדל תלמידים, תפרח, תחזק, תביא גאולה לעולם. אמן ואמן.